מה נראה לך? איציק חוזר? לא יודע. אתה היית חוזר? לא, יא חמור, חוזר לעצמו. זה היינו אח. מה פתאום, זה הפוך. אם הוא חוזר לעצמו, אז הוא לא יחזור לפה, כי אם הוא חוזר לעצמו, הוא יישאר שם לזיין אותה. מה זה לזיין אותה? איך אתה מדבר? תגיד לי. היא בן אדם. עזרה לנו. צודק, סליחה. אבל בן אדם הוא בן אדם. עדיין הוא יזיין אותה, אם הוא יישאר שם. מה אתה היית עושה עם אורלי? היית משכפל אותה? משתגע ממך, אתה יודע, אין לך עצם אחת רומנטית בכל הגוף שלך. אני לא רומנטי המזדיין. תן לי דוגמה אחת רומנטית שלך. כיתה י' 3 יחידות אנגלית, ישבתי ליד יפעת זנזורי. איזה יפת? זאת שדפקה מכות לחגי בן תורה בגלל שלקח לה מחוגה מהתיק בלי רשות? כן, זאת. איזה חמודה היה. יום אחד היא הייתה רעבה. לקחתי את האופניים, נסעתי בי בית ספר עד הבית, קילפתי לה 2 מלפפונים, חזרתי, נתתי לה. אתה סתום. אתה סתום, אחי. היית חוצה את הכביש לשם טוב, עושה לה לחמניה עם חריסה.